שלום חברים. כנגד ארבעה בנים דיברה התורה. אחד מהמפגשים המשמעותיים ביותר שקוראים בליל הסדר זו אותה שיחה בין דורית, בין הורים ובין הילדים שלהם. שיחה שמנסה לברר את שאלת המהות. מה העבודה הזאת לנו? בשביל מה התכנסנו כאן? מה באנו לעשות כאן? הנקודה הראשונה שחשוב לומר, ככה באופן כללי על השיחה הזאת, זה שזה מספר סיפור על תרבות מאוד מאוד אמיצה. לרוב אנחנו מכירים את זה שבימי עצמאות, בין אם זה במדינת ישראל ובין אם זה בעולם בכלל, מה שקורה ביום העצמאות זה שאנחנו מספרים לעצמנו כמה שאנחנו מדהימים וחזקים, ועושים את שיר השנה ואת המצעד הצבאי, ובוחרים את איש השנה ואשת השנה. ואילו ביום העצמאות שלנו בעם ישראל, יושבים הורים עם הילדים ושואלים למה. שואלים מה הסיפור. ומתחילים בבירור פנימי ומעמיק. והוא לרגע יצא מבית המדרש ונכנס אל השולחן המשפחתי, כי שם קורה הדבר הגדול באמת. הנקודה השנייה היא שהמצווה הגדולה של הלילה הזה היא והגדת לבנך. כידוע, המצווה הזאת נאמרה באופן מפתיע או שלא מבין ארבעת הבנים דווקא על הבן שאין יודע לישון. רוצה לומר, מבין ארבעת הבנים, אם אני צריך לבחור את הגיבור המרכזי של הערב שלשמו התכנסנו כאן, זה בן שלא יודע לשאול. מה זה והגדת לבנך? אני מזמין אותנו לקרוא את זה והגדת לשון גיד, לשון חיבור. אנחנו הולכים לספר סיפור לילד על מנת לחבר אותו. ואיך נדע שהוא מחובר? על ידי זה שהוא יתחיל לשאול שאלות. אבל פה אני רוצה לשאול שאלה. איך יכול להיות שיש לנו ילד שלא יודע לשאול שאלות? הרי אם יש משהו שהילדים יודעים לעשות, זה לשאול שאלות. לזכותם יאמר שהם לא מספרים לעצמם שהם כאלה מומחים גדולים של תוכן, והם פנויים מספיק כדי לשאול שאלות. כל מי שפעם פגש ילד יודע שלשאול שאלות הוא יודע. איך הגענו למצב שיש לנו בן שלא יודע לשאול שאלות? ועל זה אני רוצה לענות שלוש תשובות קצרות. תשובה ראשונה, יש לנו בן שלא יודע לשאול, כי פעם הוא שאל שאלה, ואולי חלילה לא הקשבנו לה ברצינות. אולי חלילה זלזלנו בה. אולי חלילה הוא העמיד את עצמו בעמדה רגישה כזאת של אני לא יודע, ולכן אני שואל, ובמקום להרים את זה ולהשתמש באירוע הזה כהזדמנות חינוכית מופלאה, קצת פענו שם בצורה לא הוגנת. אם ילד פעם שאל שאלה וצחקו עליו, או להגו לו, או לא הקשיבו לו כראוי, לא בטוח שהוא ימהר לשאול שוב פעם שאלות. יתרה מזאת, לפעמים לא זלזלו בו, זלזלו בחבר שלידו, אבל את המסר הוא הבין. אם יש לנו בן שלא יודע לשאול, זה אולי כי פעם לא היינו מספיק קשובים. אפשרות שנייה למה יש לנו בן שלא יודע לשאול, זה מכיוון שעשינו את הדבר ההפוך מהאפשרות הראשונה. הבן שלי שאל אותי שאלה, ואמרתי לו, בני היקר, המתוק, בוא נשב ביחד על כוס קפה והוגיה ונדון בשאלה. ועניתי תשובה רצינית, ופתחנו ספרים, ושאלנו עליה שאלות רציניות. והבן כל כך נהנה, שהוא בא למחרת לשאול אותי עוד פעם שאלה. ועוד פעם, פיניתי זמן, עצרתי את הכל, יש פה שאלה רצינית ודנים בה. וגם למחרת, ועוד שאלה ועוד תשובה ועוד שאלה ועוד תשובה. ולאט לאט הבן קיבל את התמונה הבאה. אני שואל שאלות, אני הבן שואל שאלות כי אני לא יודע, ואבא שלי אינו תשובות כי הוא יודע. אז להיות חכם ולהיות כמו אבא, זה לא להיות זה ששואל שאלות, אלא זה שעונה תשובות. רוצה לומר, למה יש לי בן שלא יודע לשאול שאלות? זה כי הוא לא מספיק פוגש את אבא שלו כמי ששואל שאלות בעצמו. הוא פוגש אדם שנותן תשובות. הוא פוגש אדם שיודע. והוא רוצה גם להיות זה שיודע. בשלב מסוים הוא יפסיק לשאול שאלות. האפשרות השלישית ללמה יש לי בן שלא יודע לשאול, זו אולי האפשרות הכי מודרנית, אבל כדאי לשים אותה על השולחן. המילה לשאול בעברית זה גם מבחינת אני לא יודע ולכן אני רוצה לברר, אני שואל שאלה, אבל גם הפירוש האפשרי הנוסף זה בקשה, שנאמר, אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש. אם כך, הבן שאין יודע לשאול, זה לא בהכרח בן שאין לו שאלות, במובן של סימן שאלה, אלא אין לו בקשות. הוא בן שגדל בבית, שכולו טוב, וקיבל מהורים שלו את הכל, ופינקו אותו, ואהבו אותו, ושמחו אותו, והוא לא השכיל להפנים שיש עולם שלם מחוץ עלו. שיש לו אחריות לגביו. הוא בן שלא מתפלל, הוא בן שאין לו דרישה ביחס למציאות. אין לו בקשה. זה בן מאוד מאוד מערבי, מאוד מודרני, שלא חסר לו שום דבר, חוץ מלהבין שיש עוד מציאות מבעד לעצמו. ולכן מה צריך לעשות איתו, אומר בעל ההגדה, את פתח לו, תפתח חלון,
תראה לו שבחוץ יש עוד קצת עוולות, יש עוד מלחמות, יש עוני, יש סבל, יש לנו תפקיד בעולם. יש לי בן שלא יודע לשאול, כי הוא לא מספיק יוצא מעצמו, כי הוא לא מספיק מבין שיש משמעות לנוכחות שלו במציאות. כי התפקיד בסוף זה לא רק לצאת ממצרים, אלא להוציא את כל מצרים. הבן שלא יודע לשאול הוא גיבור האגדה שלנו. ואני רוצה לסיים בלנסות להבין בעצם מה עושים איתו. מה אני עושה עם הילד המתוק הזה שמאיזושהי סיבה כבר לא שואל שאלות. ואני רוצה להגיד על זה משפט אחד קטן שקשור ביציאת מצרים. בני ישראל יוצאים ממצרים ומקבלים את המן. הם כל כך מתרגשים, הם יוצאים החוצה, הם רואים את הדבר הזה שהם לא ראו לפני כן, את הפלא האדיר הזה ושואלים מן הוא. ואז מצווה הקדוש ברוך הוא את משה שיקח את המן וישים בצנצנת למשמרת לדורות. אני קורא את הפסוק ואני אומר, איזה יופי שיש סימן לנס האדיר, בעזרת השם יום אחד נחזור אל הסימן הזה ונראה אותו. אבל כשאתה חוזר רגע לפסוקים אתה מבין שאל המן קוראים מן כי בני ישראל יצאו ממצרים ושאלו שאלה. כלומר, הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה לשמור בצנצנת למשמרת את הרגע הראשון של החירות. את היותנו בני חורין, אם אני בן חורין אני מסוגל לשאול שאלה על החיים. אני מסוגל לבקש בקשה. אני מסוגל לא להיות שבוי וכפוי רק למה שהעיניים רואות. לא להיות קונפורמיסטי עד הסוף. אני מסוגל להרער קצת. ההלכה שאיתה הם מסיימים את ליל הסדר היא, אומר השולחן ערוך, שאת צריך להרבות, כל המרבה ביציאת מצרים הרי זה משובח ולספר על הניסים והנפלאות, עד שתבוא השינה ותחטוף אותנו. למה אנחנו רוצים שהשינה תחטוף אותנו בסוף? כי אנחנו בני חורין ברמה כזאת, שגם אחרי שהודינו על כל הניסים והנפלאות, אנחנו עכשיו רוצים ללכת לישון כדי לחלום, כדי להחלים את המציאות. נשאר בנו עוד איזשהו קורטוב של חוצפה, של בן כזה שרוצה לשאול שאלה, שיש לו עוד איזה בקשה קטנה. וכאן בירושלים אנחנו נרקוד לשנה הבאה בירושלים, כי כנראה שיש לנו עוד משהו להספיק בעולם הזה. יהי רצון שנזכה ללמוד לשאול שאלות ולבקש בקשות ולקדם את העולם אל עבר גאולתו השלמה.